ועכשיו נגיד שלום לשניים, לאיתמר טס. בוקר טוב. בוקר טוב איתמר, ושלום ליעל גדיניאן. בוקר אור. בוקר אור, חברה בעמותת אמרם, עמותת רוח המזרח, ובין המארגנות של שבוע המודעות בפרשת ילדי תימן. זה יותר משבוע המודעות, זה היו כמה וכמה אירועים, נכון? שהתקיימו בחודשים האחרונים, שמה בעצם קרה בהם, תזכירי לנו? בעצם החלטנו ביום השנה לפטירתו של הרב עוזי משולם, לערוך מדי שנה אירועים שמעלים למודעות פשוט את הנושא הזה של החטיפות. שזה איזשהו, אני אפילו מתקשה לקרוא לזה פרשה, זה פשע שאפשר כמעט להעלות אותו על בדמיון, ובעצם דרך האירועים האלה לנסות להכניס למודעות הציבורית את שוב את הפרשה הזאת, ואולי יום אחד גם לזכות להכרה. כלומר, יותר סביב האירועים האלה, יותר ממה שניסיתם לעשות נניח מבחינת חוק או פיצועים, אלא זה יותר פשוט לדבר על זה, לדבר על משהו שכמעט ולא מדברים עליו. לדבר על זה, ובעצם אולי גם לקחת את ההכרה לידיים שלנו, זאת אומרת, לא לחכות, כן ולא, זאת אומרת, אבל אולי לא לחכות להכרה הממסדית, אלא להגיד, אנחנו יכולים לבד לעשות אירועים, להעלות את המודעות, לדבר על זה, לשמוע עוד ועוד עדויות, ובאמת אנחנו גם אוספים עדויות לאורך כל השנה. אז תכף נדבר גם על המקום שבו העדויות מרוכזות, וגם נשמע את הסיפור של סבתא שלך, איתמר. איתמר, וספר לנו את הסיפור של סבתא שלך. שאני נתקלתי בו באמצעות סטטוס בפייסבוק, נכון, אבל כן. הוא קיים. הסיפור קיים, ואנחנו מכירים אותו מאז שאני ילד קטן, אני שמעתי אותו בתוך המשפחה, ויום אחד באמת פניתי לסבתא שלי שתספר לי בדיוק מה היה שם, היא לא הייתה בדרך כלל בצורה וולנטרית מעוניינת לדבר על זה. סבתא שלי הגיעה בעצם ב-1950, הגיעה עם ילד אחד פעות, שזה אבא שלי, ובהיריון. כשהגיע הזמן ללדת, התברר שיש לה שלישייה, וילדה אותם בבית החולים הלל יפה, ובעצם תינוק אחד נולד מת, ושניים נולדו בריאים. לאחר מספר ימים, ביקשו ממנה לעזוב את בית החולים, ולחזור מדי יום להעניק את התינוקות, שהתבקשו להישאר בעצם בהשגחה. וככה כל יום היא צעדה ברגל ממעברת עמק חפר אל יכין, שזה מספר קילומטר מחדרה. כל יום היא הגיעה בעצם להעניק את הילדים במשך כשבועיים וחצי, וראתה אותם בעצם מתפתחים ובריאים. כשאחרי שבועיים וחצי היא פשוט הגיעה כמו כל יום, ונמסר לה שהיא פשוט צריכה ללכת, שהילדים מתו. היא מגיעה יום אחד לבית חולים, אתה אומר את זה בכזאת, אתה יודע, בכזה קול שקט שזה בלתי נתפס. יום אחד היא מגיעה לבית חולים אחרי שהיא מניקה אותם מדי יום והכל בסדר איתם, והם גדלים ומתפתחים, ומודיעים לה ששניהם מתו. נכון, מודיעים לה ששניהם מתו, שהם לא נמצאים. כל בקשה לקבל כמובן את הילדים, אם הם מתו, אז להביא אותם לקבורה. המפות, להביא אותם, כן. בדיוק, אז כל דבר כזה פשוט זוכה להתעלמות, יש לה קשיים של השפה, היא רק כמה חודשים בישראל, ופשוט שולחים אותה מבית החולים אל יגונה, בעצם. וזהו, ובזה זה נגמר, כלומר בזה גם... בזה זה נגמר, שום דבר, כל ניסיון לקבל תשובה לא ליפה, ובעצם זה תקופה כזאת שמאז גם היא, אבל גם בגלל שהסיפורים האלה חזרו ועלו בקרב כל כך הרבה משפחות, פשוט יש כל כך הרבה סיפורים על אימהות תימניות בתקופה הזאת שפשוט לא הסכימו להביא את הילד לשום בדיקה בבתי החולים, לא לעזוב את הילד לאף שנייה, וככה גם היה עם הלידות הבאות שלה. כלומר, היא ילדה ילדים נוספים לאחר מכן? נכון. אחים לאביך? נכון. כמה, אם אפשר לשאול? יש חמש אחיות. חמש אחיות נוספות, ובכל אחת מהמקרים הבאים היא פשוט לא עזבה את הילדה לרגע. וזה סיפור שדובר בו משנים במשפחה? זה משהו שישב שם כל הזמן? המשפחה הזה ישב כל הזמן. אני זוכר בתור ילד שעוד לפני שהפרשיות, הפרשה התפוצצה ושזה עלה למודעות ציבורית, אז אנשים חשבו שאני מדבר דברים, את יודעת, המצאות של ילדים אולי וכולי, אבל
אנחנו גדלנו עם הסיפור הזה ובמודעות מלאה ובידיעה שזה הסיפור של סבתא. ולתוך זה מצטרף עוד משהו שבכל פעם אנחנו מקבלים אליו עדויות נוספות, ומי שחקר את הסיפור של חטיפת ילדי תימן המזרח והבלקן מכיר את זה, וזה הגזענות הכללית שהעולים מתימן ולא רק מתימן התקלו בה באותה תקופה. נכון. אז באמת כל ה... באמת זה היה חלק מיחס כללי שהם קיבלו מהמערכת של ה... אוכלוסייה הוותיקה ולא הוותיקה שהייתה בארץ באותה תקופה, במיוחד באזור הזה בעמק חפר. כשבעצם אליכין, שזה היישוב שקם באזור המעברה שהייתה שם, היה שם יצחק בן אהרון שהוא תושב גבעת חיים, הוא אמר לתושבים שם במפורש שהביאו אותם כדי להחליף את העובדים הערבים שברחו או גורשו, ובעצם שמו אותם שם באמצע בין יישובים ותיקים, גם יישובים חדשים, קיבוצים ומושבים שהוקמו באותו אזור באותם שנים קיבלו הרבה יותר שטח לבן אדם, קודם כל אם מסתכלים על חלוקת המשאבים באותה תקופה, וגם היחס שהם זכו, הם פשוט חיו שם, הביאו אותם לעבוד, אבל לא דאגו להם לתנאים מתאימים, הם היו מאוד רעבים. אירועים כמו קטיפת תפוזים שם מכל השטחים המרובים של הקיבוצים והמושבים שם באזור היו נהנים בלקיחת החוק בצורה קשה על ידי השומרים של הקיבוצים, ויש סיפורים של כלבה של שומר שמתנפלת על נשים מבוגרות שבסך הכל אוספות קצת עצים לאש וכו'. יחס פטרוני שהיה לאורך כל הדרך, הם היו חברים במועצה הזאת, עמק חפר, שפשוט הייתה מקבלת כסף יחסית גדול ממשרד הפנים, כי זה פר בן אדם וזה היה יישוב יחסית גדול למושבים הקיבוציים, והייתה שומרת את הכסף הזה לטיפוח הקיבוצים והמושבים של עמק חפר, לא מחזירה את הכסף אל התושבים של אליכין, וכל התשתיות, אם זה כבישים וחשמל וכל התשתיות, היו ברמה הכי ירודה, עד שלאחר מלחמה מאוד ארוכה הם הצליחו להפוך להיות מועצה מקומית, ובשלב הזה בעצם כל התשתיות השתפרו פלאים, כן, והם יכלו לדאוג לעצמם לכל הדברים. יעל, הסיפור שאיתמר מביא כאן זה סיפורים שאתם אוספים ושומעים כל הזמן, נכון? נכון, לצערי כן. האמת שרק אתמול גם התפרסם בארץ איזשהו מאמר של אופר אדרת על מחקר לגבי בעצם גזל של ספרי קודש וכל מיני כתבים של עולים, גם מתימן וגם מארצות אחרות שנלקחו במרמה. כן, שזה מסתבר שהייתה פרקטיקה אז, זה נגע לעולים בכלל, הם היו מגיעים ואז הם התלוננו שלקחו להם את הדברים, ומסתבר שלקחו את זה לגנזך המדינה, ספרים עתיקים וכך הלאה. כן, כן, זה בעצם מבוסס על מחקר של דוקטור גיש עמית, ואני לא הופתעתי מהידיעות האלה, ואפשר גם לשים לב לקשר בין הידיעה הזאת לבין מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, של חטיפת ילדים, שבעצם פשע של פטרונות הוא כל כך חמור, שהוא יכול להביא בסופו של דבר לדברים ששוב אני אומרת, קשה להעלות אותם על הדעת, של חטיפת ילדים מהוריהם, כשכביכול כנראה שמי שלוקח את הילד מאמין שהם יגדלו יותר טוב, במשפחה אחרת, בלי, כאילו, זה פשוט קשה להעלות את זה על הדעת. שפשוט לקחו ילדים, והציטוטים קיימים, הציטוטים נמצאים. ישיבת ועדת השירותים הציבוריים בתחילת יולי 1959 אומרת חט לייבוביץ' שהייתה אחראית על אימוץ במשרד הסעד. יש אימוץ דה פקטו ויש גם להתחשב בכך. יש ילדים שנמסרים על השירות הסעד, יש ילדים שנמסרים על ידי תיווך של צד שלישי, ויש ילדים, וזה החלק הקטן ביותר, שנמסרים על ידי ההורים. זה מין פרקטיקה לא ברורה, כן? שכשאין מסמכי אימוץ, אין מסמכי אימוץ לגבי אותם ילדים, נכון? אין מסמכי אימוץ, ומצד שני את חושבת על כל כך הרבה אנשים שהיו מעורבים בשרשרת המסירה הזאת, אם זה אחיות בבית חולים שאמרו לאימהות, כן, תלכו הביתה, הילד מת, והן הרי יודעות שהוא לא מת,
ואם זה עובדים סוציאליים, עובדות סוציאליות, ורופאים, ואני לא יודעת מי, זאת אומרת, זה כל כך... ועדיין, יעל, יש אנשים ששומעים אותנו, ואני יודעת מה יקרה, אנחנו נסיים את השיחה ויהיו כאן מיילים, זה לא היה ולא נברא, מה אתם ממציאים, היה אז בלגן בתקופה הזאת, שתי ועדות חקירה, שבלי מסקנות חותכות, אתם סתם משמיצים. למה את עונה? ועדות החקירה האלה קודם כל הן שערורייתיות, ואני גם עברתי על... על חלק מהן, ובאמת אין שם כמעט כלום, אבל עובדה שחיים בינינו אנשים, שלצערי הסיפורים אפשר למצוא אותם גם באתר שלנו, אני מזמינה את המאזינים להיכנס, זה www.amram.org.il, ואפשר למצוא סיפורים, אנחנו גם אלינו דרך אתר של העוקץ הרבה מאוד עדויות וסיפורים, והאמת שזו אחת המטרות שלנו גם. זאת אומרת, ליצור איזשהו מאגר שאולי... מקביל למאגרים אחרים שאנחנו מכירים של כמה שיותר עדויות. אנשים יכולים להגיד שזה לא היה קיים. האמת שזה מאוד פוגעני, אני חושבת שאנשים באים עם האמירות האלה גם היום, כן. אבל אני מזמינה אותם לשמוע עשרות גברים ונשים מבוגרים שחיים איתנו עד היום, שזה הסיפור שלהם. אז כאמור, זה נמצא גם אצלכם באתר? של עמותת אמרם, וזה נמצא גם באתר העוקץ, שמעלה עוד ועוד עדויות, ואני מאוד מודה לשניכם, איתמר טס ויעל גדיניאן, תודה רבה לכם שדיברתם איתנו הבוקר. תודה לך. בוקר טוב. יום טוב, כן. ונעבור להצעת החוק הבאה. ובכן, אני מציע שמהיום כל מאגר חוקי המדינה, דיוני ועדות הכנסת והשאילתות יהיו נגישים לציבור. בשביל זה לא צריך הצעת חוק. גבירותיי ורבותיי, כנסת שקופה.